להענקת הפרס לספיישל אפקטס וידאו ארט הטוב ביותר, קבלו את הקוסם חזי דין. שלום לכולם. אני אגנוב עוד 10 שניות, כי אני רוצה להגיד תודה לחברי האקדמיה, על כך שבפעם הראשונה תוכנית קסמים, התוכנית שלי קסם אישי, הייתה בכלל מועמדת. וכן, כן, ובישראל הצינית, זה באמת מקסים שנתנו לנו את ההזדמנות הזו, אז אני רוצה להודות תודה לאקדמיה ותודה לקשת 12 ותודה לסאברס טיווי שעמדו מאחורי הדבר הזה, אני חושב שמגיע מחיאות כפיים, אני מאושר, תודה. וחברים, עכשיו לקטגוריה, וידאו ארט וספיישל אפקטס, החבר'ה שעושים את זה הם באמת קוסמים, כי קסם זה לעשות משהו שבמציאות מבחינה הגיונית הוא לא יכול לקרות, וזה באמת מה שהחבר'ה האלה עושים, הם פשוט קוסמים. אז המועמדים בקטגוריית ספיישל אפקטס ווידאו ארט הם. והפרס בספיישל אפקטס ווידאו ארט הטוב ביותר מוענק לדן סחר, פאודה עונה 2. קטגוריה שכולכם חיכיתם לה. אוקיי, תודה לאקדמיה, תודה לאמא ואבא ואחיות היקרות, תודה לאשתי שממשיכה לסבול אותי, שאני מסתגר בסטודיה גם בסופאשים, את אמא מדהימה. תודה לכל מי שאומר בסדרה המטורפת הזאת, ליאור, אבי, ליאת, התדירה, שמרית, חנוני, מוש, איתי, עדין, האורחים המוכשרים, יוסי, ענבל, אין עוד בוסית כמוך, תודה ללחמה, דניאל פליק, אבל תודה ואהבה גדולה בעיקר לבמאי המוכשר, רותם שמיר, שלא יודע איך, אבל איכשהו הצליח לעמוד בציפיות ולעשות עונה, אני לא אגיד, אני אוהב אותך מאוד, תודה רבה.